שטויות. ארבעת הברגים האלה אין שום בעיה. איזה ברגים? אלה, 1, 2, 3, 4, אין בעיה. אוקיי, הגעתי אליהם. פתחתי את זה בחוץ. לא, עזוב, מצאתי פתרון. קלוט. יוש. זה שחררת, זה לא עוזר, זה מונע אותך, נכון? עכשיו, את זה אתה לא יכול לעוזר. יש לי. אין לך פה, חייבים לפתוח את המסגרת. לא חייבים לפתוח את המסגרת. כן. רגע, אם אני פותח את ארבעת הברגים האלה, זה לא נשלף, כי יש לא, יש את הברגים החיצוניים. חייבים לפתוח. זה לא יישלף בחיים. כי הבורג, את הדבר הראשון שאתה צריך לעשות זה לפתוח את זה. חוץ מזה אתה מת, תפתח מה שאתה רוצה. אתה לא יכול לעשות כלום. תענוג. כן? רוצה לעשות ניסוי? נשאיר, איזה ברגים נשאיר? תביא את זה רגע, תביא לי. נפתח את אלה. נפתח את כולם. מרפסת שלישית, קומה ראשונה. מעולה, לא בסדר? מעולה. הלו? בסדר. לא, שום דבר. בני, הבשורות הטובות זה שהברגים נפתחים בקלות, זה גם ברגני רוסה. הבשורות הטובות זה שהברגים נפתחים בקלות, הברגני רוסה נפתחים בקלות. אני הולך גם למרפסת המערבית כדי לוודא שגם שם זה ככה. זה נתקע, הברזל הזה מרותח פה, אתה רואה? העיגול הזה הוא מרותח. ברור. אז אתה תיתקע, שזה ייתקע בזה? כן, גמרנו, אבל מה אכפת לי שזה ייתקע בזה אם נפתח לי פה רווח להכניס מברג? זה נתקע? לא נפתח בזה. פה, המרחק הזה זה לא ייתן לי את הרווח מפה? תסתכל, הפלנץ' הזה זה מה שקורה. אתה רואה, הוא נתקע פה. עזוב, תוציא את הדסל. בוא נעשה בדיקת מבנה הזה. זה ברור שצריך פה אימפקט, לא? למה לעבוד פה מספיק? אתה יודע מה עשי? למה אנחנו פותחים? עזוב. זה סתם טמטום, תסתכל. מה אתה רוצה לראות? כן, ברור שזה יש גמישות. תראה איזה מומנט של 1.5 מטר, מה לא יהיה גמישות? תהיה גמישות, אבל... אז אני תסתכל! לא, יוסי, אחד עומד פה, ואתה עושה לו ככה. זה ככה עד לאן? עד שהוא מכניס מפה את האלה. עד שזה... מזה, כל זה הולך לשם. מה זה 1.5 מטר גמישות? לא, צריך לראות מפה, החלק בוודאי שיחשף, בוא אני אופס אותה. פתח 3 ותביא 3. שום דבר, בוא נפתח ותראה שפה. לא לגמרי, לתת לו את החופש של הבורג. פתח לגמרי, תוציא את הבורג. ככה. סתם תטיל לכם עיתונים. כזה מרווח לא נותן לי? מרווח של הבורג לא יעזור? לא. מה זה? אנחנו רוצים 5-0 סנטים.
בוא נעשה שיטה. איפה נצליח? חסר לך שאתה יורד למטה ואומר שטויות. מה פתאום? מה אתה מפגר? לא, אני מטומטם. לא, כאילו אתה אומר לי את זה כאילו אני אהיה מפגר. הוא לא יזוז לנו עכשיו. למה? הוא יזוז לנו. למה שלא יזוז? את מה? את הכבל? לא, אתה טועה. זה הולך ביחד איתו, מה פתאום? בטח, הוא לא מחובר לסילה. הוא לא מחובר למיטה. זאת אומרת, אם נצליח לדחוף אותו עד שזה ייתקע פה ונצליח להכניס לו ברק, הרווחנו. סתם אני מבטיח אותה, כן? אוי, וורדה! וורדה! יופי, אני צריך שקוש חשבתי את זה, כן. תן לי שמשהו יספוק. חוזר אליך, אחי. רגע, אנחנו ברדאר, כן, אנחנו על העמוד, אנחנו עוד מעט תראו. ביי. יוסי, אתה צודק ב-100%, גמרנו. עכשיו, אם אתה חכם תביא לך איזה משהו לפה. סתם משהו, שלא תתאם אחד יראה כשעה. מה אתה? אני יכול לפתח עוד מלא. תראה. כמה זמן אתה שם? כלום, אם אתה עם אימפקט זה לא 5 דקות. ואם יש לך ברק אקספרט, אתה לא תהיה זהיר כמו שאני אגיד. זאת אומרת, פתחת את זה ואת זה. עכשיו זה פתח. פותח את זה, נכון? לא, עדיף לפתוח את אלה ולהשאיר אותו על השאסי, שלא תיפול לי, נכון? ואז פותח את זה. גם ככה עומד אחד פה, אחד בצד. הרי העבודה איך היא עומדת? אחד עומד איפה שאני עומד, ואחד עומד בפנים, בחוץ. אז זה שבחוץ מחזיק את הדייפון, וזה שפה פותח מברגה את זה, מברגה. תקן, חיים אמריקן. לא, פותח את אלה, זה הוא לא יכול לפתוח. לא, זה שמהצד. זה שמהצד. זה משנה, זה שמהצד יפתח את זה. פותחים אותם, זה שזה בא לנו ככה, זה אמריקה. עכשיו גמרת? אני עוד נשען עליה, דחוף אותה חופשי. אני אומר לך שאתה חופשי, נו מה אתה? זה לא. אני דוחף אותה פה למעלה, מרחיק. שם איזה קרש ביניהם. קרש עם סלינג, הבנת? סלינג עם קרש. עכשיו אנחנו נבנה איזה משהו כזה, הבנת? עכשיו נבנה סלינג. עכשיו תקשיב. וגמרת, אתה מוסיף פה את 3 ברגים, פותח את 3 ברגים לשם. בסדר? כדי לעבור לצד שני, לדייפון השני. יש לך את הדייפון הימני אחרי זה. מובן, אז נוסיף לו... שם אתה מרכיר את הברגים, הולך לשם. בסוף אתה סוגר את 3 הברגים האלה. יאללה, תביא לי ברגים נחזים. יופי, אני רוצה לעשות ניסוי גם באנטנה של הים. תן לי, אני אכניס את הניסוי גם, כן? זה הקיצור דרך היחיד שנתנה לי. ואין מה הם עשו פעם שעברה? מה? פתחו את כל זה. מה פתאום? זה תמצא. תן לי עוד בורג. אני אומר חצי שעה, 45 דקות לדייפון לדייפון או לאנטנה? לאנטנה. אפשרי, בהחלט אפשרי. הבנת?
יכול להיפתח, דווקא זה מפחיד אותי. הבנת? בטח מה אתה? מספיק, אתה יודע, הדבר הזה... זה ההבדל בין להתפרפר לבין... תבל לא מתכנסת. לא, המשקפיים שלי על הראש שלי. לא נעבור על שלי נבדוק. אותו דבר, רק לצד שלי. אתה אל תבוא, אני נראה. שבוע. מה זה? היא חטפה מכה ברמה, תסתכל. אתה רואה? קח, זאתי, תבדוק את הצד שלך. אלו, הנה, אני אבדק. תן לו מכה. זיק. מעולה. תראה מה זה, זה מפוצץ, זה יוסי, תסתכל, הם מפוצצים לגמרי, תסתכל, בבקשה. תראה את הדייפוד. זה פאק בעיצוב, לא יכול להיות, זה לא מכה. בגלל זה, כאילו, אנחנו מחליפים אותם? לא יודע מה יש לי, יוסי. בגלל זה מחליפים אותם? בגלל זה? לא, החומר הזה פה. הם אומרים שיש קשר. סליחה, החומר שבפנים, שם. יש קשר. מצוין. אז זאת השיטה. עכשיו אתה מכין לך סלינג קטן עם חתיכת סוגיה. זה מה משתחים. אם אתה מכין לך את זה, יוסי, אתה מסודר. למה? אתה לא צריך בן אדם שידחוף לך כמו מטומטם. אתה קושר את הסלינג לפה עם שקל, ועובד! זהו, אתה עובד, הבן אדם מחזיק לך את הדייפול, הוא יכול לסגור ברגים, לא כמו מטומטם מחזיק ביד. הבנת? אפשר גם לקחת סלינג יותר ארוך ולקשור את הדייפול לפה. בטח! לא, זה תעשה חבל עם שתי קשרים, תחתוך לך חבל של מטר וחצי. טוב, עם הגיליון, תעלה את הגיליון. הבנת? צילמת? הכל מצוין. אתה שומע? גם אותי אתה מצלם? כן. אתה שומע מה אני אומר לך? תעלה את הגריליון, יוסי. תעבוד עם הגריליון. לדייפול. יש לך גלגלת. עזוב להורדה של הדייפול. לא להורדה. להתעסקות. לעבודה. הגריליון, תסתכל, יוסי. אתה יכול למשוך אותו ולמתוח את זה. תסתכל. אתה שם את הגריליון. אתה מותח את זה. אתה מותח, הוא פלא סוגר. תעבוד חכם, יהיה לך קל. יאללה. בוא נרד. רגע, לא נרד, אני רוצה לעלות למעלה עם המנתב. בני שומע? שומע טובי. 75%. אנחנו מתחילים לעלות קומות, ואני עם המנתר, אני מקריא לך מה אני רואה. אתה איתי? קיבלת? כבר 75%, קומה ראשונה. קומה שנייה, כבר 75%. תן לי. אתה בראשונה. תגיד למי אמרן שירשום את זה. אתה בראשונה, למה שירשום? כי הרמת למעלה. מה הרמתי? מה? איפה הראש שלי? למעלה זה יהיה שנייה. עכשיו אני עולה, מה אתה רוצה? כמו שאתה מכיר אותי, אני אעשה להם הנחות?